ובכן, הגטו אז, עשרת אלפים, 11 איש, אני לאחת, תדימה נפלה. תפסו, קודם היו כל מיני גירושים של 2-5 איש, 1,000 איש. ובכן, על הפחד הזה והטרגדיה והבכי, היו חייבים לעשות משהו. החלטנו לשלוח שם משלחת למרכז לובלין. אבל זה לא היה פשוט. נעזרנו פה על ידי אס-אס, שהוא, בגלל זה שהיה לו ארגון, יקבל תעודות שאפשר יהיה לנסוע ברכבת. אנחנו במחתרת הציונית שלנו החלטנו על זה, בהנהגה הזאת בסנאה, אבל באמצעות חברי המועצה שלנו, חברים שלנו ביוטסס, פעלנו שגם מועצת היהודים, גם יוטסס ביחד הגישו את הבקשה. יוטסס קיבל את הרישיון לנסוע ללובני ולסביבה שמה. שלושת אנשים שנבחרו, זה היה בתוקף תפקידי, אני יושב ראש מחלקת הסעד, אפשר היה להסביק למה, ושני אנשים, אחד מהוועד בנימין מורוביץ ואחד ופעילי שפעילים שלנו מכבי, הנריק אפסלט, הוא היה בחור גבוה וחזק, אתלט, שהוא היה צריך לשמוע עלינו, כי לא ידענו מה אנחנו, למה אנחנו עושים. קיבלנו תעודות כנציגי יוטס-אס. ופה יש דבר מבדח, כשאנחנו נסענו עם התעודות האלה יוטס-אס ברכבת, והקחנו איתנו מזוודות עם אוכל, עם תרופות, עם מלבושים, אז אנשים שלא ידעו, אפילו קצינים גרמנים, ראו תעודות יוטס-אס, אז חשבו יידשר אס-אס. קיבלו פחד מפנינו. זאת הייתה סיבה, דרך אגב, שאחר כך התנגדו שהשם יוטס-אס יישאר, כי הייתה אי הבנה שהוא יידשר אס-אס, עם כל הזוועה. נסעתי עם תעודה של יוטס-אס, ולא ידעו מה זה. היו גם שם קצינים, שוטרים פולנים שלא ידעו גרמנית. ובכן, המשלחת הזאת, השלושה האיש האלה, נסענו דרך לובלין, ושם נודע לנו שאת המגורשים שלנו חילקו בשלוש עריות, עיירות, שהיו גם יהודים שם עדיין, דוביינקה, אוהניה והוביישוף. הריכוס הגדול ביותר היה בהוביישוף. העיירות האלה הן בדרך לברז'ץ. אנחנו סיירנו שם. התעכבנו במיוחד בהוביישוף. שם הייתה קהילה יהודית, ושם בעיירות מצאנו את המגורשים שלנו, את הילדים. נתנו תרופות, לחם, דיברנו איתם. ישבו בכל מיני בהרות, בלי בעצם איזה אוהלים. בעיירות. בעיירות האלה, ביערות מסביב לעיירות. הם לא היו, לא נתנו. ביערות. הפרידו מהם, בעיירות, הפרידו אותם. הייתה שמירה עליהם. שמירה, לא כל כך גדולה. אבל בעיירות, בחורשות של בעיירות, הקימו אוהלים בהוהניה, דוביינקה, והעיקר בהוביישוף, שם ריכזו את האנשים. והם היו צריכים לקבל קצת עזרה מהקהילות היהודיות שם שהיו בשלוש העיירות האלה, וכמובן אני קמתי קשר איתם, קמתי קשר שיעזרו לאנשים. שם התחלנו לשמוע שלמעשה היה צריך להעביר את היהודים האלה לברז'ץ, שם בונים משהו, אבל עדיין לא נגמרו העניינים, לא יודעים אם בונים מחנות ריכוס או מחנות עבודה גדולים, כי הולכים שם חומרים ולילות עם רכבות. ניצלנו את הרישיונות שהיו לנו והגענו לברז'ץ, שלושתנו. ובברז ראינו שעושים שם, מתחת לאדמה חופרים, פסי רכבת נכנסים, חוטי תיל מסביב, כבר היו מוכנים, אבל עדיין לא הושלמה העבודה. כלומר, המסריפות וכל הדבר הזה לא היה עדיין מושלם. אבל ראינו ששם הולך, ובסביבה התרחשו על הדברים האלה. כשחזרתי לרוביישוף, הקימונו קשר, את רומזת שם שהגיעה שמועה על ברז'ץ קשר. הקימונו קשר. אני אז נפגשתי, הגיש אותי, אנשי הרוביישוף הגיש אותי, אם היה שם ראש העיר אוקראיני, מאשתו אוקראינית, אבל הם לא היו שונאי יהודים, במיוחד היא הייתה אישה צעירה וככה בעלת מראה יפה, הקימונו קשר איתה, והיא הייתה מגשרת איתנו, והיא
נתתי לה את הכתובות, והיא באה אחר כך לגטו קרקוף, בכל פעם הייתה מבקרת בגריוקה, באמצעותה היינו מביאים ומביאים, והרגמנו גם את הבריחה ואת ההצלה של חלק גדול מהאנשים, מי שהיה מסוגל, חזרנו בחזרה לגטו, הברחנו.
שום אינדיבידואל, אף גם הראשון כן כזאת, השני נתנו לאושעים, ואלו שעובדים, מי שבעבר מורכים, זה השני מצבי שלו, יש וגם, והכל לא, אבל השני מרחוב, ולכן את הרחוב, אנחנו נעבר, אנחנו נשאירו במחל מתרגל, שעברנו תחת תחתים, לאושעים, ולכן מי שעברנו, אבל זה על הלכאון לא אני קטן מפרוצים ידענו לתות לא אמין ועוד משקטה שהוא עולה בלעוזה אבל אחרי זה זה מתברר לי עכשיו שהמשלוח במרץ היה לאין צמרון לאין מתחם לקראת כאן לשלוח את הרגע כי רב זה הם אינם ידעו שבדם לא גדול, אבל רצו מאוד להיות שבולים, וכאן הם נפגע ונפגעים. לא יודעים, שמחנו מכאן את זה, של האוזנס.
החלטנו לחזור לבית הספר. למחרת ראינו דגלים מתנופפים על גג בית הספר. חזרנו הביתה והודענו להורים מה שקרה. החלטנו שלא לדבר על אותו עניין וחזרנו לבית הספר. למחרת ראינו דגלים מתנופפים על גג בית הספר. לא הלכת לקולנוע אתמול.
הארגונים האלה המשיכו לפעול, כי הגרסה של הגרמנים היו שתי סיבות. הגרסה של הגרמנים היו שהם לא משמידים יהודים, מביאים אותם לעבודה, צריך להחזיק אותם. חוץ מזה, הגנרל גוברנמנט, קרקוב הייתה עיר הבירה, שם היה פרנק, שם היו נציגים דיפלומטיים, שם הייתה ביקורת של העולם יותר גדולה מאשר במקומות אחרים, כי היו שם, בקרקוב היו גם נציגים שונים. אז ראו מה שנמצא, מה שנעשה בגטו. לכן יחסית, כלגבי גטאות אחרים, כל הזוועות האלה, הם שמרו על זה. הם היו מעוניינים שיות אסס יחזיק. יות אסס קיבל כסף מחוץ לארץ. לא אוסף כסף בארץ. אנחנו הסתמכנו על כספים שקיבלנו. אנחנו, קודם כל הרבה יהודים שהיה להם כסף וירשו אותם וזה. במחסנים שלנו, למשל, נשארו, שמרנו על התמונות של גיבירטיק, החיבורים הספרים של אברהם נוימן, וכל הספרים וזה, ואת השיר, אסברנט מגיבירטיק, אני הבאתי כשהגעתי פה ביולי הבא, הספרים. מזה לא אכלו, רגע, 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 אבל היו יהודים שתרמו. כן, אבל עד מתי יכלו יהודים לתרום? עד מתי שהיה עד אוקטובר בערך, כי אז הפך הגטו למאמן מחנה עבודה. אנשים עבדו בחוץ. אבל גם כן, לא, אז יוני לחלוטין כבר, לא... הגטו היה קטן. בתוך הגטו היו כל מיני אנשים עשירים. היה להם רכוש. היה להם רכוש, והם גם תרמו וגם נתנו כסף. אף אחד לא מת מרעב, מפני שדאגנו לזה. צריך ללכת לקיים את החיים. לכן, מזה גייסנו את הכספים. התרמנו אנשים. אני באמת מבין.
החלטנו ללכת לבית הספר. החלטנו ללכת לבית הספר ולראות מה קורה שם. נוכחנו שמתנופפים שם דגלים. חזרנו הביתה. שושקי ככה?